מה שאתם רואים עדיין נמצא שם. אנחנו נמצאים עכשיו באולם בית הנבחרים הישן, ותכף אנחנו נראה למה זה בית הנבחרים הישן. ראשית, בואו נסתכל קצת מסביב. הווילונות שאנחנו רואים מסביב אלו הם וילונות העתק של הווילונות שהיו בפילדלפיה, ששימשה קודם כעיר הבירה הראשונה של ארצות הברית. הפסלים שאנחנו רואים כאן אמורים להיות בבניין הזה כ100 פסלים. כל מדינה אמורה לתרום 2 פסלים, לא כל מדינה תרמה 2. 50 מדינות 100 פסלים, אך אין בדיוק 100 פסלים. כל מדינה בוחרת איזה דמות לתרום. Is that it in there? No, I've got an amendment on the floor. I hope it's just ושוב, בואו נחזור לאולם עצמו, למבנה עצמו. בצד אחד של האולם יש בה מפלגה אחת. בצד השני של האולם יש בה מפלגה שנייה. משום מה, במפלגה שישבה כאן, יושב ראש המפלגה ג'ון קווינסי אדמס ישב והיה נראה כל הזמן כאילו הוא מנמנם ואף אחד לא ידע למה. ובואו נראה למה. הוא פשוט שמע את הלחישות של הצד השני של המפלגה השנייה. איך קרה דבר כזה? תסתכלו על הכיפה ותראו. התקרה חציה קשת וחציה בה. הקול, קול בקוף, כאשר דיברו, היה עולה מכאן למעלה, פוגע בתקרה ויורד בדיוק לצד השני, איפה שישב ג'ון קווינסי אדמס, איפה שעומדים עכשיו האנשים. ג'ון קווינסי אדמס גילה את הסוד, שמר על שתיקה, ישב בשקט והקשיב ללחישות של המפלגה שישבה בצד השני. זוהי תקלה אקוסטית לא מכוונת, וכאשר גילו את זה, החדר הוסב מחדר בית נבחרים לחדר ישיבות. זה חדר תצוגה כיום. כאן אנחנו רואים העתק של מגילת העצמאות, כאשר החתימה הגדולה, כמו שאמרנו, היא חתימתו של ג'ון הנקוק, מי שהיה אז יושב ראש בית הנבחרים. פסל שאנחנו רואים הוא פסל של אישה אינדיאנית שנמצא בראש הכיפה בבניין הקפיטול. אנחנו רואים עכשיו את הבניין מבחוץ, תראו איזה יופי. למה אישה אינדיאנית? כי אישה אינדיאנית ראשית מסמל את ההתחלה של ארצות הברית, התושבים הראשונים של ארצות הברית. ולמה דווקא אישה? כי אישה בארצות הברית מסמלת שוויון וחופש. לכן בחרו באישה אינדיאנית. ובכן, זה בניין הקפיטול. אם הרבה פעמים שמעתם את המושג יאיר שטרן מדבר מהקפיטול, זה מכאן בכניסה לבניין הקפיטול. זה מקום יפה, יש פסלים מכאן, ותסתכלו מאחורי הבניין, רואים גינה, וכאן הפסלים נמצא שם גם. רואים מאחורי הזכוכיות, רואים? כל הפסלים. עכשיו חבר'ה, תסתכלו על הבניין מצד שמאל. הבניין היפה הזה קדימה בצד שמאל, הקוביות רואים? הבניין הזה נקרא על שמה של אחת מנשות ישראל היפות והפופולריות. לא? אמרתי יפות, גולדה מאיר יפה? על שמה של פנינה רוזנבלום. הבניין בצד שמאל נקרא על שמה של פנינה רוזנבלום. משרד האנרגיה. משרד האנרגיה. זהו בניין הסמיתסוניון האורגינלי. נא לצלם, אנחנו ממתינים להזמין עדשה לחלון. להקשיב, הבניין הזה היה מרכז כל המוזיאונים
לפני הרבה שנים, כאן היו מרוכזים כל המוזיאונים. לאחר שכל המוזיאונים התפרסים, חבריה, לאחר שכל המוזיאונים האלה עברו כל אחד למרכז שלו, הבניין הזה נשאר כאתר היסטורי והוא נקרא הקאסל, הטירה. תסתכלו על ערוגות הפרחים והצמחייה כמה שהם יפים. ערוגות יפות. שימו לב. המפה שאתם רואים כאן, תסתכלו על הנקודה הזו. זוהי האנדרטה של ג'פרסון, של ושינגטון, אוקיי? אמרנו שהיא המרכז. מהאנדרטה הזו ימינה הבית הלבן. פה זה האליפס. האליפס זו כיכר גדולה. בואו הנה. זו כיכר גדולה שכאן מתרגלים חיילי חיל הרגלים. את כל הטקסים שלהם עורך חיל הרגלים כאן. עורך את כל הטקסים. די עם האופנוע כבר. צבועות, אני הופעתי. זה שייך לבית הלבן. בצד שמאל האנדרטה של ג'פרסון. זהו קו אחד של הצלב. אתם רואים? עכשיו קו שני של הצלב. למעלה האנדרטה של אברהם לינקולן. בריכת ההשתקפויות, כל הקו, הגינה שנקראת המול, המוזיאונים משני הצדדים, עד למטה לבניין הקפיטול. זה הקו הארוך של הצלב. רואים? הקו הארוך והקו הרחב. מלמעלה כך נראית וושינגטון. רואים את כל הצלב. אנחנו... ובכן זהו פסלו של ג'פרסון, מי שהיה הנשיא השלישי של ארצות הברית, אבל יותר מכך, מי שכתב את מגילת העצמאות של ארצות הברית, ומי שכתב את החוקה של ארצות הברית, והחוקה היא כל החובות והזכויות של האזרח האמריקאי, מהאדם הכי קטן, מטאטא רחובות ועד נשיא ארצות הברית. החוקה היא האורים והתומים של ארצות הברית, כמו התנ"ך. את מגילת העצמאות שהוא כתב, אנחנו רואים כאן בידו השמאלי. הפסל עצמו הוא פסל ענק, פסל עצמי מברונזה. מסביב ולקירות יש קטעים מנאומיו של ג'פרסון בתקופות שונות. ובואו נראה עכשיו דבר מעניין. נראה את הצלע הקצרה של הצלב שדיברנו עליה. זו ג'פרסון בצד אחד ומיד נראה את הצד השני. וכמובן באמצע את אנדרטת וושינגטון שאותה רואים מכל מקום בעיר. האגם שאנחנו רואים למטה זהו אגם מלאכותי שנבנה לכבודו של המקום, לכבודו של ג'פרסון. בזמן מלחמת העולם השנייה האמריקאים לא נכנסו למלחמה אלא הוכנסו למלחמה על ידי התקפתם של היפנים על נמל הפנינים, כאשר האמריקאים לא היו מוכנים בכלל. הם תקפו את נמל הפנינים ועשו שמות באמריקאים, השמידו להם כמעט את כל הצי שעמד שם באותו לאחר מה שעשו באמריקאים, האמריקאים החליטו להתנקם בהם והחליטו לכבוש את האזור הזה שם מהצד שיצאו כל המטוסים. אוניות הצי האמריקאי התקרבו לכיוון האיים האלה עם נוסעות מטוסים והם ניסו לתקוף את האי. הבעיה הייתה שבאי הזה היו
למעלה מ-22,000 חיילים יפנים ו3 שדות תעופה. משם יצאו מטוסים בעלי טייס אחד, מנוע אחד, אבל היו עמוסים לעייפה עם פצצות. הטייסים היו יוצאים משדה התעופה, ממריאים משדה התעופה ומתרסקים לתוך אוניות הצי האמריקאי באוקיינוס. להם קראו קמיקזים, מתאבדים. הקמיקזים האלה עשו שמות. הנחתים החליטו חייבים לכבוש את האי. הם פרצו לעבר האי, כמויות אדירות של נחתים. לא יכלו לכבוש את האי. היה מאוד מאוד קשה להם. הם חזרו אחורה. הם חזרו לאוניות, קיבלו הוראה מהפנטגון, משרד ההגנה האמריקאי, שיש לכבוש את האי הזה בכל מחיר ולהציל את הקו הזה של המעבר. ואפילו מותר לכם לפרוץ עם להביורים. הם הרכיבו על הטנקים להביורים, חיילים נשאו רובים יורקי אש ופרצו לעבר האי. היפנים היו מחופרים בתוך בונקרים בעובי, קירות בעובי של מטר, והיו על העצים, הצלפים היו יושבים על העצים, ורק חריץ ירייה היה מתוך הבונקר יוצא. והם היו קוצרים באמריקאים שפלשו, אבל כשהם פלשו עם הלהביורים, הם חדרו לתוך כל בונקר, הגיעו לתוך כל בונקר וירקו אש ושרפו את היפנים בחיים בפנים. וכך הם התקרבו לאט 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 לאט, כבשו את האי, טיפסו למעלה. במקרה או לא במקרה הם תקעו את הדגל. היה שם צלם יהודי דווקא בשם רוזנטל. הוא צילם את התמונה הזו של תקיעת הדגל על האי. אתם רואים את כל הסלעים האלה, זה הכל חלק מהאי. והתמונה הזו נשמרה אצלו. כמה חודשים לאחר סיום המלחמה יצא הפנטגון בכרזה שלמי שיש תמונות ממלחמת איבו-ג'ימה שישלח אותם. הוא שלח, תמונתו נבחרה ועצבו ממנה אנדרטה נהדרת לזכר לוחמי המרינס. עכשיו, לא רק זאת, בגלל שהאנדרטה כל כך יפה, שמו, והאנדרטה הזו עכשיו היא מוקדשת לכל חיילי המרינס, לא רק ממלחמת העולם השנייה, אלא מיום שנפל החלל הראשון ב10 בנובמבר 1775, חבריה, לאחר שפרצה כבר המלחמה. מי הוא החייל הראשון? האנדרטה הזו מוקדשת לכולם, ושמות כל המדינות שבהם נפלו חללים מהמרינס, כל השמות מופיעים על האנדרטה הזו. מאוד מרשימה, חבריה. זוהי אנדרטת איבו-ג'ימה. מרחוק אנחנו רואים את בניין הקפיטול ואת אנדרטת וושינגטון הגבוהה. מבניין הקפיטול עד איפה שאנחנו עומדים עכשיו זוהי סדרת המול הארוכה שמשני צידי המוזיאונים של העיר וושינגטון. מולנו אנחנו רואים בריכה שנקראת בריכת ההשתקפויות, כיוון שאם אנחנו עומדים כאן בצד הזה אנחנו רואים את אנדרטת וושינגטון משתקפת בבריכה, ואם אנחנו עומדים באנדרטת וושינגטון אנחנו רואים את אנדרטת לינקולן משתקפת באותה בריכה עצמה. וזוהי מאחורינו אנדרטת לינקולן, וזוהי הצלע הארוכה של הצלב. מרחוק אנחנו רואים את פסלו של לינקולן, ושוב זוהי האנדרטה כולה. מקיפים את האנדרטה 36 עמודים שמציינים את מספר המדינות שהיו חברות בארצות הברית,
כאשר לינקולן נרצח ב-1865. מעל העמודים מופיעים שמות, 48 שמות, שמציינים את מספר המדינות שהיו חברות בארצות הברית כאשר בנו את האנדרטה. לאנדרטה עצמה מובילות 65 מדרגות שמציינות את שנת הרצחו 1865. הכתובת שאנחנו רואים כאן, אם נתרגם אותה לעברית, אומרת: במקדש זה, כמו בליבותיהם של האנשים שלמענם הוא הציל את האומה, ינצר זכרו של לינקולן לעד. והכתובת הזו מוצבת מעל פסלו של לינקולן. אנחנו רואים עכשיו את הפסל מקרוב. הפסל עשוי משיש לבן, ובואו נראה לאן הוא צופה. תראו איזה יופי. אנדרטת וושינגטון ברקע ובריכת ההשתתפויות. האנדרטה שאנחנו רואים כאן היא אנדרטה לזכר הנשים שהשתתפו במלחמת וייטנאם. והאנדרטה מתארת 3 נשים, האחת כושית, מביטה למעלה, מחכה שמטוס יגיע לשדה הקרב ויאסוף את הפצוע שבו מטפלת החיילת הלבנה. החיילת השלישית היא חיילת דרום אמריקאית שקוראת על ברכיה ומתפללת. מה שאנחנו רואים כאן ממול זה קיר שיש שחור שעליו חרוטים שמות כל חללי מלחמת וייטנאם, 48,000 חיילים. את הקיר הזה בנתה אמנית יפנית לאחר שאף אמן אמריקאי לא ענה למכרז שהציגה ממשלת ארצות הברית, ובסוף, כמו שאמרתי, ענתה למכרז אמנית יפנית והיא הגתה את הרעיון הזה. רק לאחר כמה זמן קם אמן אמריקאי מיוזמתו ובנה את הדבר הבא. זהו הפסל היפהפה הזה שאנחנו רואים מולנו. 3 חיילים, הימני כושי, האמצעי לבן והשמאלי דרום אמריקאי. אלו 3 חיילים אמיתיים שנהרגו במלחמה, ובכיסם של אחד החיילים נמצאה תמונה, ועל פי התמונה ייצבו את הפסל הזה. פניהם של החיילים פונות לכיוון לוח השיש השחור, לכיוון שמותיהם ושמות חבריהם. ליין, סורחים, החגורה, המימיות, הנשק, הכל אמיתי ומצופה. זה השלישית מצופה, אבל זה כל כך חי. אנחנו עכשיו בכניסה לבית המשפט העליון של ארצות הברית. זהו בית המשפט עצמו, מבפנים.
אתם רואים את הכיסאות של השופטים, יושבים 9 שופטים בבית המשפט העליון. אסור להיכנס פנימה כמובן. זהו ויליאם טאפט, השופט השמן ביותר בהיסטוריה האמריקאית, שקל כ-160 קילו, אבל הוא גם השופט היחידי שהיה לפני כן נשיא ארצות הברית, והיחידי שקברו בבית הקברות בארלינגטון יחד עם קנדי. מסביב אפשר לראות עוד פסלים של שופטים מתקופות שונות. הבנייה עצמה, המבנה עצמו הוא שיש מקומי של ארצות הברית. תראו איזה תקרה יפה. הבניין הזה קיים בסך הכל כ-60 שנה. לפני כן ישב בית המשפט העליון בבניין הקפיטול. בית המשפט בהתפות. תראו איזה בניין מפואר, תראו איזה בנייה יפה. להזכירכם, בית המשפט ישב קודם בבניין הקפיטול. זה האוטובוס שלנו, האוטובוס של אזרטור. זוהי הכניסה הראשית לבית הלבן. כאן בקומה השנייה גר הנשיא, גרה אשתו, המשפחה. אבל יאללה, תמיד בסדר. ואנחנו רואים לפנינו את מטוסם של האחים רייט. זהו המטוס הראשון כידוע לכם. המטוס שאנחנו רואים כאן זה האורגינל. זה כמובן שפץ, בדוקן, יופה, אבל זה האורגינל. כל המטוסים שנראה כאן הם האורגינל. בשנה 1903. ספיריט אוף סנט לואיס, המטוס הראשון שחצה את האוקיינוס, בשנה 1927, הטייס צ'ארלס לינברג. הוא התפרסם מאוד מהטיסה שהוא עשה והרוויח המון כסף, וחטפו את בנו באיזשהו שלב ודרשו כופר תמורת הבן. הוא שילם את הכופר, והסכום היה גבוה מאוד, ובסופו של דבר קיבל את גופת בנו בחזרה. זוהי אמיליה ארהרט, הטייסת הראשונה, וזהו המטוס שבו היא חצתה את האוקיינוס.
שנה 1933. אנחנו נראה שמטוסים מתקופת מלחמת העולם הראשונה. אנחנו רואים כאן דגם של מפעל ייצור מטוסים מאותה תקופה. אפשר גם לשמוע את הקולות ברקע. כאן נראה מטוסים מתקופת מלחמת העולם השנייה. גם המטוס הנחמד הזה היה שותף פעיל במלחמת העולם השנייה. אנחנו רואים כאן דגם שנושא את המטוסים אנטרפרייז. שימו לב איזה גודל. תראו כמה מטוסים נמצאים עליה. It's going to take you to I sent a message to all neighbors out there around the world. To feed this information to me. He's going to be back there. ואנחנו עכשיו באולם התעופה האזרחית, United Airlines. TWA. Fly Eastern Airlines. US Mail.
כאן את החללית הראשונה שנחתה על הירח, והאסטרונאוט ניל ארמסטרונג שאמר את המשפט המפורסם, זה היה צעד קטן לאדם, אך צעד גדול לאנושות. זהו כמובן דגל של חללית. Atop this 36-story Saturn V launch vehicle headed for the moon, more than a quarter of a million miles away. For the Apollo project, NASA chose a flight plan known as Lunar Orbital Rendezvous, which required a special vehicle to detach itself from a moon-orbiting mothership, descend and land on the moon, and propel itself back to the mothership. Of Bethpage, New York. This detachable vehicle, officially known as the Lunar Module, or LEM, and named Eagle by its crew. אנחנו רואים כאן דבר מעניין ומיוחד מאוד. זהו מפגש בין שתי חלליות. האחת סויוז הרוסית, והשנייה אפולו האמריקאית. המפגש הזה נערך בחלל ב-1975 לצרכי פיתוח ומחקר בלבד, ולא חזר על עצמו. הטילים האלה שאנחנו רואים כאן, השמאלי, זהו הטיל הראשון ששיגרה אמריקה בכלל, בשנה 1942, והימני, הטיל הראשון שניסו לשגר אותו לחלל כדי לבדוק את האטמוספירה. Symbol of a nation, alive with images of its history. Center of significant decisions that have shaped the past and will shape the future. It is the home of America's president, 1600 Pennsylvania Avenue, Washington, D.C., known simply as the White House. It's always so exciting to walk into this room and think about the historic events that have taken place within these walls. Welcome to the White House. I'm Barbara Bush. This is the Lincoln bedroom, and in President Abraham Lincoln's time, it was his office and cabinet room. From here, Lincoln followed the course of the Civil War, and it's where he signed the Emancipation Proclamation that ended slavery in the United States. To visit the White House is to visit the past, to glimpse the lives and times of the American presidency. And since our nation's beginning, the White House has been the stage for many of our most historic events. But this is also the People's House, which thousands of Americans visit every day. The President and I welcome many visitors to the White House, including heads of state, public officials, family, and friends. George and I use the rooms you will see nearly every day.
We enjoy sharing this wonderful home. Its great beauty and the sense of history in every room. George and I feel privileged to be among those who have called the White House home. This house is truly a living museum where history is made every day. Again, welcome to the White House, and I really hope you enjoy your visit. Today, the White House is a complex of buildings, which over the years have sprung from the original structure, a house that once served all the president's official and residential needs. The residence alone, in the center of this view from the north, now has a staff of over 100 who maintain its 132 rooms and 18 surrounding acres. On the first floor, the state floor, are several elegant rooms used largely for official entertaining by the President and the First Lady. On the ground floor are a number of smaller rooms where guests are also received. Upstairs are the private living quarters of the First Family and their guests. For many years, this space also housed the offices of the President and his staff. Today, those offices are located in the West Wing, as are meeting and communications rooms for the Cabinet and the National Security Council. Outside the West Wing is where television reporters broadcast White House news to viewers around the world. In the East Wing are the offices of the First Lady's staff and the arrival area for visitors. Joining the wings to the main house, now from this southern view, are the East and West colonnades. In the East colonnade is a small theater, and in the West is the press room where journalists receive official White House briefings. The colonnades were added by President Thomas Jefferson in 1808 to conceal storage space, and from around the world have long been drawn to 1600 Pennsylvania Avenue. It is still the only residence of a head of state open to the public on a regular basis and free of charge. More than 1 million visitors come each year and carry away their own special memories of this historic place. As the last group of visitors departs from the North Portico, the staff begins preparation of the state floor for the rest of the day's activities. It might be a luncheon, a conference, a musical performance, or the arrival of a visiting head of state. Here in the entrance hall, many official functions begin. Presidents, First Ladies, and their guests descend the grand staircase and pause for photographers. The Marine Band plays Hail to the Chief, an old Scottish anthem suggested by First Lady Sarah Polk. President Polk was not a large man, and his wife wanted to make sure his entrances did not go unnoticed. Today's entrance hall is similar to James Hoban's original design, but it has not always had the appearance of elegant simplicity. A stained glass partition once separated the main entrance hall from the adjacent cross hall. It was created for President Chester A. Arthur by decorator Louis C. Tiffany, in part to make the building easier to heat. Today, this beautiful reception area with its marble walls, floors, and columns often doubles as an informal ballroom. But most White House social events take place in the mansion's largest room, the East Room. Because the East Room is used for many large gatherings, it is sparsely furnished. Aside from its huge chandeliers, which have always been the room's trademark, the most noticeable object here is the 1938 Steinway piano, the very same piano played by President Truman during his televised tour. It is supported by gilded American eagles,
and features gold-stenciled scenes from the history of American folk music. Space between these East Room walls has served many purposes, but perhaps the most surprising was its initial use. First Lady Abigail Adams found the East Room the ideal place to hang the wash to dry. As the mansion's first residents, John and Abigail Adams were simply trying to make the best of an unfinished home. Union troops were given shelter here by President Abraham Lincoln at the beginning of the Civil War. 4 years later, Lincoln was assassinated, and this same room became the site of his funeral. 7 of the 8 presidents who have died while in office have lain in state in the East Room, including President Warren G. Harding and President John F. Kennedy. Entertainment, or for the announcement of a remarkable achievement. Three smaller reception rooms in the center of the state floor have been furnished in styles popular during the years of our earliest presidents. The Green Room is finished in the federal style, named for the beginning years of our government under the Constitution. At times it has been a card room, a bedroom, and even President Jefferson's dining room. But throughout most of its history, the Green Room has been a parlor for small teas and receptions, and that is how it is used today. Most of the handsome mahogany furniture in the Green Room was handcrafted by one of America's greatest cabinet makers, Duncan Fife. His designs were often as clever as they were elegant. This handsome work table is full of surprises. A variety of hidden compartments open to reveal storage areas and working surfaces for fine sewing or the painting of miniatures. This silver coffee urn was one of the most prized possessions of America's second president, John Adams. A close look reveals the engraved initials of John and Abigail Adams. This beautiful Italian marble mantelpiece is one of a pair that were installed in the White House after the fire of 1814. The Oval Blue Room is the most formal of the White House reception rooms. George Washington had been especially fond of an oval-shaped room in his temporary presidential residence in Philadelphia. Perhaps, to make sure his design would please Washington, James Hoban gave the White House not one oval room, but 3. Directly above the Blue Room is the yellow Oval Room, the sitting room of the family quarters. And below is the diplomatic reception room. It was from here that President Franklin Roosevelt broadcast his famous fireside chat. Decorated in the American Empire style from the period between 1810 and 1830. These fine furnishings combine richly carved mahogany with decorative bronze hardware, and often include fanciful animal forms. Influenced by ancient Egyptian design, this furniture was manufactured by cabinet makers in New York, Boston, and Philadelphia. American Empire was most popular during the terms of Presidents Andrew Jackson and Martin Van Buren. This Empire music stand holds sheet music for President Jackson's Grand March. It represents the long tradition of musical performance in the Red Room. A variety of musical instruments have been kept here since the early 1800s. White House guests often referred to the Red Room as the music room. The Red Room has long been a favorite of First Ladies, their private parlor in which to receive friends and official callers. Angelica Singleton Van Buren was not a First Lady,
But in the 1830s, she was a prominent White House hostess. This Southern belle assisted her father-in-law, who was a widower. The bust of President Martin Van Buren within the portrait now hangs on the Red Room's south wall. The state dining room has undergone relatively few changes since the beginning of this century, but earlier it served a variety of purposes. It was Thomas Jefferson's office and James Monroe's cabinet room. In those days, the room was much smaller. During Theodore Roosevelt's 1902 renovation, this staircase in the adjacent hallway was removed. The additional space greatly enlarged the state dining room. Before the renovation, the room looked like this. And afterward, it looked like this. Not all presidents were as fond of living with big game trophies as was Theodore Roosevelt. When Woodrow Wilson used the state dining room, he positioned himself so that he could not see them. They were finally removed. Except for a coat of paint on the wood paneling, the room has looked much the same ever since. This mantel is a reproduction in marble of the original designed for Theodore Roosevelt. When first installed, its corner blocks displayed carved lions. Roosevelt ordered them changed. Buffalo, he said, were much more appropriate for an American president. The inscription is from a letter written by President John Adams just 2 days after he became the mansion's first occupant. Adams wrote, "I pray heaven to bestow the best of blessings on this house and all that shall hereafter inhabit it. May none but honest and wise men ever rule under this roof." Just above hangs a portrait of President Abraham Lincoln. It was painted 4 years after his death. It was given to the White House in 1939 by the Lincoln family. Over the years, thousands have been entertained in the state dining room at a variety of luncheons, dinners, and receptions. These events continue to be the room's primary use today. Some 30 formal White House dinners are held here each year, attended by up to 140 guests. Each place setting includes as many as 27 individual items, among them the distinctive White House china. Presidents have received government funds to purchase state china since 1817, when James Monroe acquired this setting, now part of the White House collection. The pieces in this collection represent almost every administration, including that of President Rutherford B. Hayes, whose taste was most unique. The meals served in the state dining room are created 1 floor below, in a kitchen surprisingly more compact than those in most restaurants. The menu is selected especially for the occasion by the White House chef, the social secretary, and the First Lady. Down the hall, the floral shop bustles with activity. Staff designers create the beautiful arrangements that have long given the tables of the state dining room that traditional touch of elegance. The same team furnishes the entire White House with fresh flowers year-round. In view of the state dining room is another source of floral beauty. The Rose Garden continues a tradition of White House gardens that began back in its earliest days. Mrs. Woodrow Wilson created the first Rose Garden here in 1913. Some 50 years later, its current design was established by President John F. Kennedy, who used this outdoor stage to honor Alan Shepard, America's first man in space. In the first Rose Garden wedding, President Richard Nixon's daughter, Tricia, exchanged vows with Edward Cox in 1971. An earlier display of unity in this setting brought Winston Churchill together with Franklin Roosevelt for an historic World War II meeting of the Allied War Council.
Overlooking the Rose Garden from the West Wing is that place where some of the greatest concerns of the American people have been addressed. Perhaps the most recognizable room in the White House, it is, of course, the President's Oval Office. Pennsylvania Avenue. Many changes have taken place in the last 2 centuries. Some large, some small, some expected, some unimaginable. But through the many remodelings and alterations, the basic integrity of the White House has remained untouched. In a message to Congress concerning his 1902 renovation, Theodore Roosevelt wrote of his desire to keep alive our sense of continuity with the nation's past. It's in that spirit that Barbara and I want this to be an open house for all Americans, for this house really belongs to all of us. The beauty of the White House